סיור סופר פארם. אז קודם כל נחדש מלאי של המסכה הנדירה הזאת, ורוצו לסופר פארם כי השני עכשיו ב10 שקלים. ועכשיו השמפו של לוריאל, שפשוט ישקם לכן את השיער, וייתן לכן טיפול אינטנסיבי בשגרת השיער שלכן. בנות, המסכת ורדים הזאת של הרבל אסנס פשוט וואו, מעניקה לחות וריח מושלם לשיער. אם אתן מחפשות וקס שימתח לכן את הקוקו, אז הווקס לשיער הזה של גאטו בי פשוט מושלם ויחזיק לכן את הקוקו מתוח כל היום. ונעבור לעמדה של ניקס. האמת שפשוט היה חסר במלאי כמעט כל המוצרים. אם אתן כבר מנסות מוצר שלהן, אתן חייבות את המייקאפ טינט. האמת שגם לעמדה של אסנס לא היה הרבה מה להציע, ואז פתאום ראיתי את הקונטור הזה שזה הדיופ של צ'רלוט, אז כמובן שלקחתי. ולקחתי גם לנסות את הטינטים. היה מלאי גם של המסכה הזאת המתקלפת מהטיקטוק, אז גם לקחתי לנסות, והיה שם עוד קיר שלם של מסכות. דרך אגב, מי שמחפשת ארגוניות לחדר, אז היה בסופר פארם ארגוניות לתכשיטים ולאיפור נדירות. וזהו, יצאתי עם שלל. אז תעקבו לעוד המלצות.